צהריים טובים לכולם. אנחנו מצויים כ-10 שעות לאחר האירוע הקשה שבו נמלטו מכלא גלבוע 6 אסירים ביטחוניים. כרגע בנקודת הזמן משטרת ישראל ביחד עם כוחות ביטחון נוספים, שב"ס, משרד הביטחון, כשאני אומר משרד הביטחון זה שב"כ, צה"ל וגופים נוספים, פועלים במרדף ללכידת החשודים שנמלטו. חשוב לי לומר בצורה די ברורה שמשטרת ישראל יחד עם הכוחות באופן משותף פועלים עם כלל המשאבים וכלל הכוחות שקיימים ברשותנו על מנת ללכוד אותם. וכשאני אומר את זה בכלל הכוחות, זה גם כוחות קרקע וגם כוחות אווירים שפועלים משעות קבלת האירוע ועד לרגעים אלו, וככל שנידרש. זה גם ברור לכולם שאנחנו יודעים מראש שארוחת החג אנחנו נפספס אותה, אבל המטרה החשובה היא לכלל הכוחות שפועלים זה ללכוד אותם בטווח הזמן המיידי, וכך אנחנו נעשה. לשאלתך, אנחנו בנקודת הזמן הזו פועלים בפריסה רחבה של שוטרים שיודעים להגיב מהר לכל אירוע בשטח, בפריסה ארצית וגם סביב מחוז צפון וסביב האירועים שסמוכים, היישובים שסמוכים לקרות האירוע. וכפי שאתם רואים פה וגם בשטח, שוטרים רבים פרוסים וכוחות סמויים וגלויים שפועלים ויגיבו מהר לכל אירוע שיתרחש. לכל אירוע שיתרחש. בסט... מחסומים וחסימות מרכזיים. אני אשיב לו ברשותך. בסט האיומים שמשטרת ישראל נערכת אליהם, יחד עם משרד הביטחון, עם השב"כ וגם עם צה"ל, זה נלקח בחשבון, ולכן הפריסה בהנחיית המפכ"ל היא פריסה רחבה של כוחות מיוחדים להגיב לכל אירוע שיצוץ. חשוב לי לציין שאנחנו פנינו לציבור ופונים לציבור להיות ערניים ולא להסס לדווח למשטרה בטווח זמן מיידי על כל אירוע, והמשטרה תגיב מהר לאירוע, ואלו הם ההנחיות בדקות אלו, בשעות אלו, לפעול בכל הכוח אל מול כל אירוע שבו משטרת ישראל תיקרא, וכך זה יעשה עד שאנחנו נוריד את רמת החשד של האירוע הנוכחי. חסימות? כרגע החסימות במחוז הצפון הן 24 חסימות. בפריסה ברמה הארצית, כשאני אומר חסימות זה בצירים, גם צירים ראשיים וגם בצירים בתוך אזורים שאינם סלולים, על מנת לייצר מניעה בתנועה גם של כלי רכב בהימלטות וגם בתנועה רגלית. לצד זה אנחנו בדקות אלו הרחבנו יותר את החסימות ברמה הארצית, ואנחנו נגיע בשעה הקרובה ל-82 חסימות בפריסה ארצית, בחלקם הגדול גם חסימות סמוכי גדר לאיו"ש, בחלקם גם חסימות לאזור המזרחי, לאזור ירדן, וזה נעשה בתיאום יחד עם צה"ל ויחד עם כוחות נוספים.